להיות בן אדם, לא לפגוע בשני. ביקשו שאני אחזור על משהו שכבר אמרתכם פעם, אז אני אחזור על זה בקצרה. בסדר, אבל אי אפשר להעביר על כל דבר. נו, אז בסדר, הוא לא מתנהג עליי בסדר. בעלי לא מתנהג טוב, הרב, מה אני אגיד לך? אני לא יכול להעביר את זה. לוותר, לוותר. זה בסדר, זה רחל אימנו, מה אתה רוצה ממני? אני לא סוגל, לא, הוא פגע בי. הוא פגע בי. מה אני יכולה לעשות? איך אומרים משהו בלי לפגוע? אז אני אמרת לכם את זה בקצרה, אני אעשה את זה. איך באמת אומרים בלי לפגוע? כי כולנו נתקל בזה מי יותר, מי פחות, מי מוקדם ומאוחר. אמרת לכם שיש לי סוד. אשתי לא רואה, אז אני יכול להגיד לכם. יש לי סוד בבית. מה אני עושה? זה טכניקה שלמדתי פעם בקונג פו, סתם לא לא. זה שיטה איך להשתמש בכוח של השני כדי להפיל אותו. חס ושלום, לא פיל, כאילו, תפוס אותה בשיער, סתם לא. לא. נגיד והיינו אצל אמא של אשתי, סיפרת לכם את זה פעם אצלך בקצרה, נגיד הייתי אצל אמא של אשתי, אצל המשפחה של אשתי, ואשתי זרקה לי שם מילה. וופה. פגע בי. אין בעיה. אני קיבלתי עצמי שאני לא מגיב במקום. אני אומר לה, בואי הביתה. בואי הביתה. אף מתרחב כזה. בואי הביתה. עכשיו, מה קרה? שום דבר, בואי הביתה. עכשיו אנחנו נכנסים לאוטו, יש דממה כזו באוטו, מרוב הלחץ, אתה יודע. כל אחד מפחד להגיד איזו מילה, למה אתה יודע, עוד רגע יהיה פה פיצוץ. אני נוסע. עכשיו, אשתי מרגישה אותי חבל על הזמן. מה אתה קורא בסדר? כן, בואי הביתה. עכשיו, היא מפחד ממך, אני אומר לך את האמת. היא מפחד, עוד רגע אתה מרביץ את האוטו, שורף או שורף אותו בפינה, אתה יודע, מכניס אותה בקיר, כאילו, כאילו, כל החלק שלה יצא מהמשחק. אתה אומר, תמות נפשי עם פלישתים, לא אכפת לי. העיקר שלה יקחה שמקרה משהו, חס ושלום. ואז אתה בא הביתה, ואתה מאבד שליטה. אתה מאבד שליטה ואתה פותח את הפה שלך ושלך תהיה בריא, אתה כמו המוביל הארצי אתה. מעיין נובע. הפה שלך מפיק מרגליות אתה. ואתה פותח את הפה, את לא מתביישת? למה מי את בכלל? איך דיברת אליי? לפני המשפחה שלך? עכשיו בינינו יקירי, יש לי שאלה. מה נראה לך שאשתך תעשה באותו רגע? תגיד לך. וואלה, סליחה, סליחה. תרביץ לי, תרביץ לי. זה לא ככה היום עובד. זה אולי היה בתימן לפני 20,000 שנה. היום נשים, יש להם גז מדמיע. היא מוציאה לך נונצ'קות. מה קרה? סכינים נשלפים. מה קרה? היא תתפוס את הקה, בוא, בוא. מה אתה חושב? זה לא הדור של סבא שלך. תן כבוד היום. בשבילך עדיף. ואז לצערי הרב, הרי אשתך לא תישאר ככה פריירית. היא מוציאה את ה-RPG. אני לא בסדר! אתה! ופה פה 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 פה! מלחמת עולם שלישי! לא אכפת לך מהבית בכלל! עכשיו, היא בוכה, יש לה קטע כזה, זה הולך אצל עוצמה. אתה לא אכפת לך מהבית! אתה פוגע בי! אתה לא אכפת לך מהילדים! אתה לא נמצא לך בבית! זהו. עכשיו, אם הגבר יש כל מיני טיפוסי גברים, יש כאלה שממשיכים לריב, יש כאלה פתאונים אדישים. אני הולך לישון לילה טוב. סליחה? אנחנו באמצע הריב, כאילו, בוא נע. לילה טוב, אני הולך לישון, ביי. עכשיו, יש לו אדישות כזאת מעצבנת. את הולכת נובחת אחריו. הוא הולך לישון. כאילו, כולך בעצבים, והוא כבר ישן, שם את הראש על הקרית. יש כל מיני טיפוסי גברים. או שהוא הולך, יאללה, אני הולך עם הבית, סוגר את הדלת, בוף! שומעת באוטו, בוף! פשט, נעלם. והוא לא חוזר הביתה. והיא לא ישנה. 2 בלילה. 3 לפנות בוקר, היא לא ישנה. חברה שלה באה אליה. אומרת, בואי תהיי, אני לא יכולה לישון, בעלי לא נמצא. תראי כבר, 4 בבוקר, לך תדעי מה הוא עושה. אולי הוא עם. אומרת לה, למה להיות פסיבית? למה להיות פסימית?
אולי נהרג בתאונת דרכים. למה להיות פסימי, אתה יודע? בוגד, בוגד, למה לחשוב ככה? אבל, צערי הרב, ככה לא בונים זוגיות. ככה מחריבים בית מקדש. לצערנו הרב, ככה חז"ל אומרים, כשזוג מתגרש, אז מזבח מוריד עליהם דמעות. שואלים חז"ל, למה דווקא בבית המקדש המזבח הוא זה שמוריד עליהם דמעות? היו הרבה כלים בבית המקדש, למה דווקא המזבח? אומרים חז"ל, כי בזוגיות צריך להקריב קורבנות. צריך להקריב מעצמך, כן, להקריב מהזמן שלך, להקריב מהרצונות שלך. ואם אתם מתגרשים, סימן שלא הייתם מוכנים להקריב קורבנות, אז לכן מזבח מוריד עליכם דמעות. להחריב את בית המקדש מתחיל עם חורבן הבית של כל אחד מאיתנו. נו, בסדר. אז איך אני יכול לעשות אחרת? אני אגלה לכם בקצרה, כי כבר דיברנו על זה פעם. אני, יש לי שיטה, אמרתי לכם, אשתי לא שומעת, אז אני יכול לדבר חופשי. כי זה בעיה, כי אתם קצת בבעיה. מי שבא פה עם אשתו בבעיה. עכשיו, מי יודע את הטכניקה הזאת? שהייתי לך, יופי, הרב אמר לך, אתה עושה. זה כזה, זה מוציא לך מהתא... אבל נגיד בכל זאת, אתה יודע, לא משנה, היא תשכח עם הזמן. לא, חס שאני לא תשכח, אבל... כמה שהיא כל כך רוצה להשלים, באמת, רוצה שאלה טוב איתך, אז היא תהיה מוכן לקבל גם אם אתה כאילו... תקשיב, אתה עושים את זה. זה כל אחד עם השיטה שלו, זה השיטה שלי, כמובן אני נותן לכם אופציה פתוחה, כל אחד עם כיד הדמיון הטובה עליו. אני פשוט החלטתי שאני לא מגיב במקום. לא, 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 לא פוגע, לא פוגע. היא עצבנה אותי אצל אמא שלה, אין בעיה. שום דבר, אני משחק אותה כאילו כלום לא קרה, שומר בלב קצת, בלב, בינתיים. תתאפק, תתאפק, לא קרה כלום. זה לא יתפוצץ, כל פסיכולוגים אחד שמע, אם תחזיק הרבה בלב, זה יתפוצץ בסוף. לא, אתה צריך לפרוק את זה, לפרוק את זה. אין לי בעיה, קח את הראש שלך, תפרוק אותו בקיר, תפרוק אותו איך שאתה רוצה. אבל לא על אחרים, לא על אחרים מהמילה, בסדר? לא על אשתך, לא על ילדים, לא על השכנים. אבל... אני למחרת מתחיל את העבודה. ואמרתי לכם, בגונג פו, משתמשים בכוח של השני לרעתו. אני למחרת מתקשר לאשתי מהעבודה. יש לה טבע כזה קצת מעצבן לפעמים. איך שאני מתקשר, מה אתה צריך? לא, סתם רוצים לדבר איתך. לא, מה אתה צריך? תגיד את האמת. חס ושלום, לא. אבל אני מתקשר לה מהעבודה, אשתי מעניינים. בסדר. מה קרה? אתה צריך משהו? לא. אבל יש לי שאלה שאין לי עליה תשובה. לא יודע, הראש שלי תפוס, אין לי תשובה, אין לי תשובה. אמרתי לי, מה? תגיד לי מה השאלה, אני אגיד לך מה התשובה. לא, כשאני אבוא הביתה אני אדבר. שימו לב טוב. התחלתי לחמם את המערכת. בלי שהיא תרגיש, אני הדלקתי את המדורה על אש קטנה. זה מתחיל להתחמם, היא מתחילה להתבשל עכשיו. היא מתחילה לחשוב איזה שאלה הוא זה. מה הוא רצה? למה הוא התקשר דווקא עכשיו? זה טוב, זה טוב. אני מבשל אותה ככה, לאט לאט. כי אישה, הראש שלה עובד 20 צעדים קדימה. באמת. אם אתה מאחר, תתקשר להודיע שאתה מאחר. כי אחרת, אם אתה חושב איפה הוא, היא תשמע, היה פיגוע בזימבבואה. אולי הוא שם. איך אתה? כאילו, היא דואגת, באמת. אבל... אני נותן לה להתבשל, לאט לאט. תן לה, תן לה. זה טוב. אחרי שעתיים נרים פה בטלפון, אשתי מעניינים, הכל בסדר, כן? לא יודע, לא מצליח להתרכז בעבודה, אני כולי הפוך לגמרי. יש לי שאלה, אין לי עליה תשובה! נו, אז תגיד לי מה השאלה כבר, נו! חכי, נגיע הביתה, נדבר. אני הגברתי את האש. לאט לאט. אני חמש דקות לפני שאני מגיע הביתה, אמר לה, אשתי, חכי לי, את בבית? אני חייב לשאול אותך שאלה. אני מגיע הביתה, היא כולה בברן כבר. אני מגיע עם אליי, אשתי, יש לי שאלה, אין לי עליה תשובה, אם אני לא כבר תשאל! עזבי. מחר נדבר על זה. לא, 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 עכשיו, עכשיו! טוב, בואי לחדר שינה. הכניסת לחדר שינה. מה קרה? מה אתם חושבים? סתם, לא. מחזת לחדר שינה, נועל את הדלת. אז אני אומר לה, אשתי, יש לי שאלה אחת, אין לי עליה תשובה! לנועס, תגיד לך מה! יש לי שאלה אחת. איזה מצווה אני עשיתי בתור רווק שזכיתי באישה כמוך? כזו יפה, כזו חכמה, כזו טובה עם הילדים, איזה אישה! אשתי הולכת לפינה, מתחילה ללבלב. לי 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 לי. היא מקבלת צמרמורת, יואו, יואו, עושים את זה.
עכשיו אני ממשיך להרים, זה נקרא בכדורף להרים להנחתה. אני מרים אותה עוד קצת. מה, ואת עם הילדים, והיא תיח, מפנכת, איך זה? והיא כאילו לי, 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 לי. היא מתרוממת. אני מכין את זה, זה עוד רגע, אני מוריד את ההנחתה. ואחרי שהרמתי את זה ככה טוב, אני משחיל את זה בקטנה. אמרתי, אבל יש איזה משהו קטן שקצת מפריע לי. אמרתי לי, מה? אתמול שהרמתי לי, מה שלך? מה זה פגעת בי? באמת? יואו, עיניים שלי כפות! מצליחה, תסתהל! ואני עושה וי כזה קטן בצד. אחי, שיחקת אותה. אני השגתי את מה שרציתי. כי אם הייתי פוגע, אם הייתי צועק, אם הייתי מעליב, הייתי רק עושה את הפעולה הפוכה. רבותיי, זוהי השאיפה שלנו. להגיד ביקורת אולי צריך. לעורר את השני, אין ברירה, אולי אי אפשר אחרת. אבל בואו נשנה גישה עכשיו. כלפי עצמנו, כלפי השכנים, כלפי כל עם ישראל. חבר'ה, זה לא פשוט. עם ישראל היה בשעננות יותר מדי זמן. גם אנחנו לפעמים יותר מדי שעננים. אם זה בתור עם ישראל, אם זה בתור בן אדם בישראל, בואו נפסיק, נעצור היום. נתחיל להסתכל על השני קצת בזווית אחרת. ללמד זכות. מה אתה יודע מה עובר בחיים שלו? מה אתה ישר שופט השני? הוא גם בן אדם, הוא בן אדם, מעבר לדעות שלו, לצורה החיצונית שלו, הוא בן אדם. יש לו גם דברים שהוא אוהב, דברים שהוא שונא, עזוב, אל תשפוט אותו, מי אנחנו? מי אנחנו בכלל שנשפוט אחרים? ואם צריך לתת ביקורת מאוד בעדינות, אחרי הרבה מאוד פרגונים, הכי עדין שאפשר, אפשר, ואז אולי זה יתקבל. אבל לזכור, בית מקדש נחרב על שנאת חינם. בית מקדש נחרב על שנאת אחים, אני לא רוצה לחשוב מה יכול לקרות. בואו נעזור אחד לשני. בואו נעצור את המערכת. תשעה באב הזה זה התשעה באב האחרון יהיה לנו מבחינתנו. בית מקדש שנחרב זה לא רק בית בבית המקדש, זה גם הבית שלך בבית. זה גם הבית שלך עם אשתך, עם החברה, עם הילדים שלנו. בואו נעצור. בואו נגיד די לכל השנאה הזאת, לכל הכתרוג הזה. ואם אתה תפגוש פעם אחת שמישהו כן מעצבן אותך, תחשוב שזה רק מבחן. מבחן לבורא עולם, לראות שיום אחד אני אומר לך בורא עולם ישאל, מה אתה עשית? כדי לבנות בית המקדש. מה אתה עשית כדי לתרום שהגאולה כבר תבוא? די! אתה יכול להגיד לו, הנה, אני ויתרתי אבא. אני ויתרתי. על זה שהוא יצבן אותי וזה יצבן אותי. אולי לך את הזכות כמו רחל אמנו, שבזכותה שבו בנים לגבולם. השם ייתן לנו כוח להצליח. אמן כן ירבה.